בוקר טוב לכולם, בוקר טוב, אנחנו שמחים שאתה איתנו, אז אני אריק וירצבורגר, סמנכ"ל חינוך ביד יצחק בן צבי, והיום אנחנו נשמח לשמוע על חסידות גור, הגות, פוליטיקה ופרישות מינית, מפרופסור בנימין בראון. פרופסור בנימין בראון הוא פרופסור באוניברסיטה העברית, בחוג למחשבת ישראל, וחוקר במכון הישראלי לדמוקרטיה, וטרם אני מעביר לך את רשות הדיבור, אני כבר מודה לך על כך שאתה מרצה בסדרה הזאת שלנו, הרצאות מהקורסה, הרצאות שבעצם מיזם התנדבותי, ואתה תורם מזמנך ומהידע היקר שלך, אז בשם כולנו אני מודה לך מראש, ורשות הדיבור אליך, תודה רבה. תודה לכם ובוקר טוב, אז כאמור אני באמת... שמח להיות פה, אני גם שמח בכלל ככה לחזור ולחדש את הקשר עם יד בן צבי, ששנים רבות הרציתי בו. הנושא שלנו היום הוא חסידות גור, החסידות הגדולה בישראל, החסידות הגדולה ממילא גם בירושלים, המרכז שלה הוא בירושלים. אני מניח שרבים מכם שמעתם על החסידות הזאת בכל מיני הבלחות קטנות מפה ומשם, ולו רק בגלל העובדה שהיא החסידות המשפיעה ביותר על הפוליטיקה הישראלית. כן, לא לכל אדמו"ר בישראל יש נציג שהוא גם שר בממשלת ישראל. השר יעקב ליצמן, עד לא מכבר שר הבריאות והיום שר השיכון, הוא נציגו האישי ממש של האדמו"ר מגור. כשאתם עוברים בשכונות ירושלים החרדיות, אבל גם כשאתם עוברים דרך רחוב ירמיהו או רחוב אחד מעורקי התחבורה הראשיים, בית הכנסת של גור, בית כנסת גדול ויפה, אמנם לא כל כך גדול כמו המתחרה מבלז, אבל שוב, אחד מבתי הכנסת הגדולים בירושלים, וכשהוא מלא, עוד מעט אולי נראה סרטון קטן, רואים את המסה האדירה של חסידי גור. מדובר בחסידות שמונה מעל 10,000 בתי אב, כן, בישראל בלבד, ועוד יש להם גם לא מעט נוכחות במקומות כמו ארצות הברית, בלגיה, אנגליה ועוד. חסידי גור באמת הם עולים על הבמה הציבורית כחסידות פוליטית מאוד, כוח מרכזי באגודת ישראל, למעשה החסידות שעומדת מאחורי העיתון החרדי המוכר ביותר לפחות בציבור הרחב, עיתון המודיע ועוד, אבל מצד שני חסידות גור גם עלתה למרבה הצער לחדשות בכל מיני סיפורים טרגיים כמו סיפור התאבדותה של אסתי ויינשטיין לפני כמה שנים, שהעלתה גם את נושא המיניות בחסידות גור, וסיפורים אחרים שיזלגו החוצה על תרופות פסיכיאטריות שנותנים לבחורים צעירים כדי לדכא את הדחף המיני, קשורים גם להיבט אחר של חסידות גור, היבט לא פוליטי, ויש היבט שלישי, שחלק מכם אולי, אלה שיותר עוסקים בהגות חסידית, יכולים מן הסתם להיזכר ש... אחד מספרי החסידות הפופולריים ביותר ללימוד ולעיון בחוגים, גם באוניברסיטאות כשמלמדים חסידות מאוחרת, אבל גם בחוגי לימוד בבתי כנסת במקומות אחרים, הוא ספר שפת אמת, ספר הגות חסידית מסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, שנחשב באמת לספר יסוד של החסידות. והמצרף הזה של תכונות לכאורה שלא כל כך מסתדרות, מצד אחד הגות, דברים שברומו של עולם, מצד שני פוליטיקה, דברים שבתחתיתו של עולם, ארציים מאוד, ומצד שלישי באמת כל העניין הזה של אתוס הפרישות המינית, שמביא לפעמים לכל מיני תופעות לא כל כך צפויות, כל הדברים האלה מעוררים סימן שאלה גדול סביב חסידות גור, ואם נוסיף לזה באמת את מה שאמרתי בהתחלה, חסידות גדולה מבחינה כמותית, מבחינה עוצמתית, אז חשוב לנו לדעת עליה. מהי בעצם חסידות גור ומאיפה היא מתחילה, ואיך כל הסממנים האלה משתלבים לתוכה. חסידות גור התחילה בפולין, היא חסידות פולנית מובהקת, במאה ה-19. אם אנחנו נרצה לשים ככה קצת על המסך את התרשים שהכנתי בעניין הזה, כן, מי ש... בטור הימני, כשאנחנו רואים כאן בדף המקורות, אנחנו רואים בכלל את החסידות המוקדמת וחסידות פולין שצומחת מהמאה ה-18 ועד המאה ה-19, לא נעמיס יותר מדי שמות, אבל בסוף במחצית השנייה של המאה ה-18, בשנת 1859,
רבי יצחק מאיר מגור, שידוע בתור למדן מאוד חריף, שכותב חידושי תורה מאוד פלפלניים ומבריקים בעיני רבים, עולה על כס האדמורות בגיל מבוגר יחסית, כי במשך השנים שלפני כן הוא היה חסיד של גיסו, כן, הרבי מקוצק המפורסם גם בפולין, והוא מקים חסידות חדשה, חסידות גור, עם דגש מאוד חזק על לימוד תורה, על יראה, על חסידות, דרך אגב, חייבים לציין כבר מראשיתה, שלא ממריאה לכל מיני חוויות רוחניות, חסידות שיש בה הרבה מאוד אלמנטים ארציים, וגם פחות רגשנית, כבר מתחילת דרכה. אחרי שהחידושי ערים נפטר, החסידים הולכים לאחד מחבריו, כן, לאותו זרם בחסידות, שבמשך 4 שנים מנהיג אותם, ואז כאשר גם הוא נפטר, חוזרים החסידים לגור, ומכתירים את נכדו של חידושי ערים, אספת אמת, רבי יהודה אריה לייב מגור, לאדמור. וכאן אנחנו באמת ככה רואים שחסידות גור הופכת להיות מצד אחד, כוח מאוד מרכזי בעולם החסידי בפולין, וגם כוח כבר מרכזי בחיים הציבוריים של, של, של יהדות פולין, אבל אספת אמת הוא גם הופך להיות גם אחד האדמורים שרוצים לקרב את החסידים יותר באמת לאיזשהו מימד רוחני. זה לא המימד הרוחני שהיו לאבות החסידות במאה ה-18. הוא לא רוצה חסידים שחווים חוויות מיסטיות. הוא לא רוצה חסידים שעוסקים באמת, שעולים לעולמות רוחניים, או גם, גם, גם אדמורי גור הם לא כאלה שרואים אותם באיזשהם התפעלויות גופניות והתלהבות יוצאת מגדר הרגיל, או אקסטזות כמו שיש אצל אדמורים אחרים, ודאי בראשית החסידות. הוא אדמור שמצד אחד מאוד ארצי, מצד שני יש לו איזשהו חזון רוחני לחסידים שלו. איך מחברים בין שני הדברים האלה? כאן באמת מתחילה ההגות המיוחדת של השפת אמת, שהיא באמת באיזשהו מקום מחברת בין הרוח המיסטית והמאוד אקסטטית והמאוד נלהבת של החסידות המוקדמת, לבין הרוח היותר ארצית ויותר סולידית של החסידות המאוחרת. איך עושים את זה? וכאמור, השפת אמת הוא הוגה חסידי גדול. את המעבר הזה עושה השפת אמת דרך עולם מושגים שהוא מזכיר במידה רבה את המחשבה של המהר"ל, המהר"ל מפראג, מאות שנים קודם לכן, לפני שהחסידות עלתה על הבמה, הגות שיש בה איזשהו מימד דואליסטי, מימד של שניות. כלומר, מצד אחד, העולם שלנו הוא עולם של אחדות. למה? כי מקורו ושורשו בקדוש ברוך הוא שהוא אלוקים אחד. לא סתם שהוא אלוקים אחד, אלא אין לו חלקים, אין בו הבחנות, הוא אחדות שווה, הוא אחדות טוטלית. מצד שני, אותו אלוקים, לפי הקבלה ולפי החסידות, נמצא בעולם שלנו, שהוא עולם של ריבוי ועולם של חומר, ועולם שיש בו דברים שונים והיבטים שונים. השפת אמת מפתח את הטענה שכבר קיימת לפניו בקבלה ובחסידות, שבעצם זה שני מימדים של אותו דבר עצמו. יש את המימד של האחדות האלוקית בעולם, ויש את המימד של הריבוי, שזה המימד שהוא קורא לו לפעמים ההסתר או החושך. ואם אנחנו נראה קטע לדוגמה מהגותו של השפת אמת, הוא מפרש את הפסוק, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. הפשט פשוט, ברור, לא צריך יותר מדי להתעמק בו, אבל החסידות תמיד מפרשת פסוקים לא על פי הפשט, באופן יותר סמלי או יותר יצירתי. ואיך מפרש את הפסוק הזה השפת אמת? כל החושך בא על ידי שהנהגת העולם הזה מתלבש בטבע וצמצום. כלומר, העולם הזה הוא אחדות טוטלית של הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו לא רואים אותה. אנחנו רואים עולם של ריבוי, עולם חומרי, עולם של טבע. הקדוש ברוך הוא אל-טבעי, אבל העולם שאנחנו רואים בו עולם של טבע. לזה קורה השפת אמת חושך או צמצום. הוא אומר, אבל לבני ישראל מיוחד הנהגה פנימית, שהוא בלי גבול ומידה, וכוח התורה דכתיב בה ארוכה מארץ מידה. על התורה נאמר שארוכה מארץ מידה, לכן היא פורצת את הטבע, פורצת את הגבולות. וזה, הוא אומר, מתגלה ביום השבת. ועבודת ימי המעשה הוא לברר האמת מתוך השקר המכסה ומסתיר את הפנימיות. כלומר, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו במיוחד בצורה כזאת, את בני ישראל, תכף אני אסביר למה, דווקא בני ישראל, שיש מציאות של שקר שבתוכה כולם חיים, וזה המציאות שכביכול מראה לנו עולם, וכביכול מראה לנו טבע,
וכביכול מראה לנו שלא הכל אלוקים, ויש מציאות של אמת. אמת זה סוג מסוים של באמת חוויה רוחנית שבה אדם מצליח להתעלות מעל העולם של הטבע, מעל העולם של השקר, מעל העולם של החושך, ולראות את הכל כאלוקים. אבות החסידות דיברו על זה כעל אתגר פעיל לכל אחד מאיתנו, שכולנו בסופו של דבר נדרשים להגיע לחוויה הזאת. אבל כמו שאמרתי, גור החסידות ארצית יותר וסולידית יותר. ולכן אצל השפת אמת הוא משאיר את הדברים האלה רק לחלקים מסוימים של החיים. בראש ובראשונה, לגאולה. בגאולה כולנו נראה את האמת הזאת, כולנו נראה שהכל אלוקי, ולא, והטבע הוא סוג של אשליה. במציאות שלנו אנחנו יכולים לראות את זה רק בקטן, ולשם כך אומר השפת אמת, קיבלו בני ישראל את התורה. לא כל אחד יכול לראות את המציאות הזאת, צריך את בשביל הראייה הזאת את התורה, שהוא כתוב בה ארוכה מארץ מידה, וצריך גם מועדים מיוחדים ומקומות מיוחדים שבהם האפשרות הזאת יותר מתעצמת. בראש ובראשונה מדבר השפת אמת על השבת, ולכן, טוב, מזמור שיר ליום השבת, זה הקונטקסט שבו מתאים לדבר על זה. הוא אומר, ועל שני אלו נאמר להגיד בבוקר חסדך כשמתגלה אור הפנימי, ואמונתך בלילות הוא כשהוא מתלבש בטבע, אז התיקון על ידי אמונה. וכאן באמת צריך להבחין את שני המושגים שלו, שהם מושגי מפתח לעניין הזה. יש מצב של אמת ויש מצב של אמונה. כשאנחנו רואים את המציאות נכוחה שהכל זה אלוקים וכל הטבע וכל המציאות שלנו זה אשליה, זה מצב של אמת. אליו כאמור נגיע רק בגאולה. במצב של החושך שכולנו נמצאים בו, שאנחנו רואים את המציאות כטבע, שאנחנו רואים את המציאות כחומר, כשאנחנו רואים את המציאות כמשהו שונה מאלוקים, זה מצב שאנחנו צריכים לגייס בו כוח אחר שנקרא אמונה. האמונה מקרבת אותנו בהדרגה לאט לאט אל האמת, אבל את האמת אנחנו משיגים בסופו של דבר רק בעידן אחר. זו תפיסה שמאפשרת לשפת אמת מצד אחד להכיר בזה שהאידאל שלנו הוא אידאל מיסטי, לראות את העולם כאחדות אחת, אבל מצד שני כל התפקיד שלנו זה לחיות פה בעולם הזה, ולפחות לא צריך להגיע לחוויה הזאת, משאירים אותה לגאולה, לפחות להאמין שנוכל בבוא היום לראות את זה, ולאו דווקא כאן ועכשיו. את הזמנים הקטנים שיש לנו, שבת, מועדים, דברים אחרים, אנחנו צריכים לנצל כדי להסתכל כמה שיותר, כמה אנחנו מסוגלים במבט האחדות הזה, גם אם אנחנו לא מצליחים להשיג אותו. אז ההגות הזאת של השפת אמת היא מצד אחד הגות שנותנת לנו את המימדים האחרים, האל-טבעיים של העולם, אבל מצד שני אומרת לנו, רבותיי, אתם לא חיים במימדים האלה, אתם חיים במימדים מצומצמים יותר, טבעיים יותר, שבה אנחנו, אתם לא צריכים לצפות בכלל להגיע לחוויה הנדירה הזאת. והוא גם, השפת אמת במידה רבה, המוטיב הזה דרך אגב קיים הרבה בספרו, בצורות כאלה ואחרות, כאן נתתי באמת טעימה קטנה מהדברים האלה. הוא גם בכלל מחלק את העולם לחלק שבו יש את המציאות האל-טבעית הזאת יותר בגילוי, ואת הצד האחר שהמציאות הזאת יותר באסתר, שבת זה יותר בגילוי, ימי המעשה, ימי החול יותר באסתר וכו', וכך פחות או יותר הוא רואה את הדברים. בתקופתו של השפת אמת עולה גם הציונות על במת ההיסטוריה. ולמרות שהשפת אמת הוא כאמור איש רוחני והוגה דעות, חסידי הוא גם איש פוליטי, הוא גם אדם שמאוגן היטב בקרקע המציאות. השפת אמת מתנגד בחריפות לציונות, כי הוא רואה אותה כתנועה, הוא רואה בתנועה חילונית שעלולה לחלן את העם היהודי. לא רק זה, עולים קולות מתוך הסביבה החרדית הלא ציונית, שאולי לנוכח החילון הגובר ביהדות פולין ולנוכח הציונות, גם היהדות החרדית צריכה לעשות כל מיני מעשים שיקדמו אותה לקראת, הייתי אומר, איזושהי התמודדות עם המציאות המודרנית. מציעים לו, אולי גם אנחנו נפתח עיתון חרדי, כדי שנוכל להתחרות בעיתונים החילוניים שהנוער שלנו רץ וקורא אותם. לא, השפת אמת מתנגד לעיתון חרדי. אומרים לו, אוקיי, הציונים לאט לאט משתלטים על ארץ ישראל, אולי גם אנחנו נקנה קרקעות בארץ ישראל, נבסס בתי יישוב החרדי. השפת אמת מגלה גישה שמרנית, לא, אנחנו לא נקנה קרקעות בארץ ישראל, לא צריך. הוא נפטר ב-1905, כן, עוד הרבה לפני הצהרת בלפור, ולפני המנדט הבריטי והניצחונות הגדולים של הציונות, אבל באופן עקרוני, העמדה שלו הייתה עמדה שמרנית, שנבעה במידה רבה מתוך תפיסה ש... כן, כמו שאמרתי קודם, הגאולה יגיע הזמנה, אנחנו כרגע עובדים על המציאות שלנו, אנחנו בגלות, עובדים על המציאות שלנו מתוך הדרך שלנו, וכל פנייה לכיוונים אחרים עלולה להיות מסוכנת.
הוא נפטר ב-1905, מי שיורש אותו זה בנו רבי אברהם מרדכי, שהיה טיפוס שונה לגמרי. רבי אברהם מרדכי, כן, המכונה האמרי אמת, אמרי אמס, כן, הוא האדמור שהופך את גור לאימפריה של ממש. כאן כבר באמת הרבה יותר קשה להישאר שמרן, הוא בהחלט פעלתן, יוזם, ובתקופתו גור הופכת להיות לאימפריה בכל המובנים. אז א', הוא גם מתגייס להקמתה של מפלגה פוליטית חדשה, אגודת ישראל. אגודת ישראל היא מפלגה שהיא לא בהכרח אנטי ארץ ישראל, להפך, בהיבטים שונים היא בעד ארץ ישראל גם כן, אבל היא אנטי ציונית, היא נגד התנועה הציונית, היא לא רוצה לשתף את הפעולה, כי היא רואה בתנועה חילונית שמחלנת את העם היהודי. האם רמס, גם בניגוד לאביו, בעד פתיחת עיתונים חרדיים, ואפילו יוזם הקמתם של עיתונים חרדיים. האם רמס גם שולח את נציגיו לפעול באגודת ישראל, לא רק בזירה היהודית, אלא, כן, אגודת ישראל מפלגה לא של גורי, מפלגה של כל היהדות החרדית הלא ציונית, היא רצה גם בבחירות לפרלמנט הפולני, לסיים. עוסק בהמון שאלות ארציות, וגור הופכת להיות אימפריה. וכשגור הופכת להיות אימפריה, כבר הרבה יותר קשה להפוך אותה לחסידות, ששמים לב לכל חסיד, נותנים תשומת לב אישית לכל חסיד, היא מסה אדירה, זה חסידות של עשרות אלפי חסידים ברחבי פולין, וכאמור, חולשת עליו, גם יש תנועת פועלים של אגודת ישראל, פועלי אגודת ישראל, תנועת נוער של אגודת ישראל, רשת חינוכית של ישיבות שאגודת ישראל משתלטת, וגם רשת חינוכית לבנות שאגודת ישראל משתלטת עליה, רשת בית יעקב שמוקמת באותה תקופה בין שתי מלחמות העולם, בתקופת כהונתו של האמרי אמת. כל העוצמה האדירה הזאת, וגם הכמות האדירה של חסידי גור, הופכת את גור לחסידות מאוד מאוד, הייתי אומר, מתועסת. כן, מישהו רואה עד היום שחסידי גור עוברים, שחסידים שאינם חסידי גור עוברים על פני הרבה שלהם, אז נותנים לו שלום, לפעמים כחיות נותנים יד, לפעמים מחליף כמה מילים. בגור זה מסות אדירות, אי אפשר לעשות את הדברים האלה. חסידי גור עוברים על פני הרבה בריצה, טק, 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 רצים, הלאה, הנגלה הבאה, אחד, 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 יאללה, קדימה. התופעה הזאת מתפתחת בתקופתו של האמרי אמס, כי פשוט באמת החסידות ענקית. ואם אמרתי שהאבא שלו התנגד לעיתונות חרדית, והוא מקים עיתונים חרדיים, דריד, אחד המפורסמים שבהם, ויש עוד אחרים, אם אמרתי שהאבא שלו מתנגד לקרקעות, בקניית קרקעות בארץ ישראל, והוא דווקא כן מסתכל על זה בעין יפה, בשלב מסוים דרך אגב הוא גם מעודד קניית קרקעות, ואפילו מגלה גישה פתוחה כלפי עלייה לארץ ישראל, אנחנו רואים שהוא משנה את דרכו של אביו. וכאן כדאי באמת לציין נקודה נוספת שעוזרת לנו להבין את הדינמיקה בחסידות גור. יש חסידויות שבהם כל רבי מאוד מאוד אמור ומצופה להמשיך ללא שינוי את מסורת אבותיו. לא, בגור זה לא כך. כחלק ממסורת יותר מוקדמת, בגור לכל אדמו"ר יש את המנדט להתחיל דרך משלו, כמובן לא מתוך זריקה של מה שהוא קיבל מעבודה, אבל מתוך תפיסה שכל דור יש לו את הצרכים שלו וראוי ומותר לו לחדש. יש סיפור יפה על האמרי אמס, שכן, בשלב מסוים אגב הוא ניסה לעלות לארץ ישראל, ב-1935, היה פה חצי שנה, כבר חשב להשתקע, אבל בסוף חזר לפולין, הוא מגיע, באמת מגיע בסופו של דבר לארץ, רק ב-1940, כשכבר באמת הנאצים כובשים את פולין, הוא בורח ממסתור למסתור, ובסוף מעלים אותו, וחלק ממשפחתו ארצה, ורוב משפחתו נרצחת בשואה. אבל הסיפור שכשהוא הגיע לארץ ב-1935, רואה אותו אחד החסידים, קורא את העיתון החרדי, אז הוא אומר לו ככה, אחד החסידים הוותיקים, המבוגרים, אומר לו, כן, נו, נאי הצייטן, זמנים חדשים הגיעו, אני מבין כבר, כאילו, סוג של סינגר עליו, אני מבין למה צריך היום עיתונים חרדים, למרות שאבא שלך התנגד להם. נאי הצייטן, זמנים חדשים. האם רמס התעקש? לא. האבא שלי גם היום היה מתנגד לזה, ואני גם בזמנו הייתי בעד זה. גם בחיה, בתקופתו הייתי בעד זה. כלומר, זה לא אומר, אבא שלי חשב כך, אני חושב אחרת, עכשיו אני אראה בזה המנדט שלי. ועל הסיפור הזה של המעורבות בפוליטיקה, יש סיפור מעניין, שגם מראה קצת את הגישה, אם רמס לא היה הוגה גדול, בניגוד לאביו הוא היה איש מעשה מאוד חזק, ההגות שלו לא מאוד מעניינת. יש לו, הוא חוזר הרבה על ערכים
מקובלים בגור, אבל לא חדש. את הספר שלו לא לומדים מחוץ לחוגי חסידות גור. אבל יש סיפור יפה בתוכו, שאולי ממחיש ככה קצת בכל זאת איזושהי הברקה רעיונית. איך הוא מצדיק את זה שהוא מתעסק בכל הפוליטיקות האלה, כל המאבקים הפנימיים האלה, בפנים, בחוץ, בתוך היהדות החרדית? הוא מושך בחוטים של כל הדברים האלה. אז הסיפור אומר, פעם נכנס אליו מקום מספר 2, אחד מחשובי החסידים. שאל אותו הרבי אם הוא פעיל באגודת ישראל. ענה לו החסיד, אני מפחד מפוליטיקה. החסיד מפחד מפוליטיקה. אחר כך אמר הרבי למקורביו, על הפסוק וישק יעקב לרחל וישא את קולו ויפק, כן, יעקב רואה את רחל עוד לפני שמתחתנים, מנשק אותה. אומרים חז"ל שיעקב ראה שאנשים מלחשים אלו לאלו מפני שנשקה. מה בא זה לחדש לנו? דבר הרובה? כן, רחלו על יעקב, הבינו שהנה מה הוא מפיץ פה מתירנות מינית, היינו אומרים בימינו. ועל זה בחי יעקב, שככה מדברים עליו. ובאור הדבר, אומר הרבה, כי ידוע מה שאומרים המקובלים, שקשר יעקב עם רחל היה מהדברים הכי נעלים וקדושים. חיבור כוחות עליונים על פי הקבלה. וכשראה יעקב הבינו שאין להם שום מושג בדבר נשגב זה, אלא שלהפך עוד חושדים בו, הצטער. ועל זה בחר. והנמשל ברור. יש כאן, למעשה, אם אנחנו חושבים על זה, מה בעצם הוא אומר כאן? בהקשר של הפעילות הפוליטית, זה אותו רעיון, גלגול חדש של הרעיון הקלאסי החסידי של ירידת הצדיק. הצדיק צריך לרדת אל המקומות הקשים, המכוערים, המלוכלכים, כדי להעלות משם את ניצוצות הקדושה. מה זה פה? זה לעשות מעשים נשגבים. אבל כדי לעשות המעשים הנשגבים האלה, צריכים לפחות דברים כלפי חוץ, נראים כפעולות ארציות, כפעולות מלוכלכות אפילו, כן? כפעולות לא מוסריות. כואב לי שאומר שמלכלכים עליי ככה, שמרחלים עליי שאני רבי שכביכול עוסק בעניינים ארציים שלא ראויים לרבי. אבל אני יודע מה המשמעות הגדולה מבחינתו הנשגבת של הפעולות האלה, כי מבחינתו כך הוא מציל את היהדות. אם אתם רוצים לראות את דמותו של רבי אברהם מרדכי, הנה זאת הדמות שלו דווקא בהזדמנות. בדרך כלל הוא נראה הרבה יותר קשוח והרבה יותר ככה תקיף. בחרתי דווקא תמונה שהוא נראה ככה יותר מצניע לכת ועדין. הרבי מגור, כמו שאמרתי, עולה לארץ בשנת 1940. עם השנים, שנותיו האחרונות, במיוחד אחרי שהוא שומע מה שקרה בשואה, הוא הולך ויורד, ובסופו של דבר נפטר בעיצומה של מלחמת השחרור. הוא כבר ראה את הקמת המדינה, נפטר בחג השבועות תש"ח, 1948, הוא היה אמור להיקבר בהר הזיתים, אבל הר הזיתים היה תחת קרבות, וקברו אותו בחצר הישיבה שהוא הקים בשנות ה-20, בירושלים, ליד שוק מחנה יהודה, כן, ישיבת שפת אמת, שקוראה על שם אביו. אם אתם רוצים, אפשר לראות כאן תמונה של האוהל הזה שבנו מעל, הקבר עד היום קיים, בנו עליו אוהל, סמוך מאוד לשוק מחנה יהודה, אני רואה שאין לנו כל כך זמן, אז אנחנו נוותר על זה. את מקומו ירש בנו, הבן הגדול ביותר שהיה, ששמו רבי ישראל, המכונה הבית ישראל, הבי ישראל, במבטא הפולני, הוא אדמור שכבר מייסד, או הייתי אומר, האדמור הראשון של גור שעולה לכס האדמורות פה בארץ ישראל. אבל עוד כשהוא היה בפולין, היה לו דגש חזק על מה שנקרא בחסידות גור קדושה, דישה. וקדושה זה לא סתם מילה של חווייתית או משהו מסוג הזה. שוב, גור חסידות שמתרגמת את הדברים יותר לשפת המעשה, והיא מאוד קונקרטית. אין לו חסידים רבים. גור זה לא האימפריה האדירה שהייתה לאביו בפולין, הוא צריך להקים אותה מאפס. פה הוא רוצה לשים דגש, תשומת לב, הוא יכול לתת תשומת לב אישית לכל חסיד, והוא רוצה לבסס אותה על ערך הקדושה. הקדושה, יש לזה תרגום מאוד מעשי, הימנעות ממגע עם נשים, במיוחד, כן, הוא, גם בני הנאורים, הוא מדבר על איסור הוצאת זרע ובטלה, אבל בכלל פרישות מינית מירבית, חסיד גור צעיר למשל לא הולך לחתונות של חברים שלו, חתונה זה לא לבחורים צעירים, אבל בראש ובראשונה, בחיי הנישואים. חיי הנישואים, מבחינתם של חסידי, מבחינתו של בית ישראל, זה חיים שבהם צריך לשמור לא פחות על קדושה מאשר לפני כן, וזה נמדד בקציבת יחסי האישות בין איש לאשתו, קודם כל,
הבית ישראל קצב פעמיים בחודש, ליל תבילה, אחרי שאישה חוזרת מהמקווה, ועוד פעם אחת, והימנעות מחיי אישות בזמן ההיריון, ואחרי ההיריון, הימנעות מכל מיני פעולות תוך כדי יחסי האישות, כמה שיותר באמת מהבחינה הזאת, הצנעת האיברים והרחקת מחשבות, וכל מיני דברים נוספים שנועדו להרחיק בין איש לאישה מבחינת התאווה המינית, והוא מאוד היה עקשן וכמעט אובססיבי, הייתי אומר, על הדברים האלה. לא רק זה, אלא גם ביחסים בין האיש לאשתו, הוא קבע סוגים של הרחקות, הם לא יוצאים יחד לרחוב, יש לזה בדיחות מפורסמות, הם לא יוצאים יחד לרחוב, הם לא מופיעים זה לצד זה, הגבר לא בא לישון שנת צהריים בבית, כשאשתו נמצאת שם, ועוד כל מיני דברים אחרים, הוא אפילו לא פונה אליה בשמה. יש כל מיני תחליפים, אבל הוא לא פונה אל אשתו בשמה. הכל כדי ליצור סוג של איזה ריחוק חברתי, כמו שאנחנו קוראים לזה היום, אבל בין איש לאשתו, זה מבחינתם של חסידי גור, עניין של קדושה עד היום, כן? אם כי אדמו"רים אחרים קצת ריקחו את זה, אדמו"רים אחרים קצת ניסו להחזיר את זה, זה חלק חשוב מהסיפור. כשהוא נפטר, הבית ישראל, קודם כל גם הוא פעיל מאוד באגודת ישראל, גם הוא פעיל מאוד בענייני השעה, הוא נפטר ב-1977. כשהוא נפטר אין לו ילדים, משפחתו נרצחה בשואה, הוא הקים משפחה חדשה, אבל לא נולדו לו ילדים, ומי שיורש אותו הוא אחיו. טיפוס שונה לגמרי. אחיו מכונה, שמחה בונם, מכונה א' שמחה. אחיו היה טיפוס שונה לגמרי, הרבה יותר רך, הרבה יותר, הוא תקיף במלחמות כלפי חוץ, מאוד תקיף וגם עקשן, היה, אבל הרבה יותר רך בכל מיני עניינים אחרים, מאוד אבאי, מאוד דואג לחסידים שלו, שהלך לכיוונים אחרים. וכאן אנחנו מגיעים אל השלב שכבר מקרב אותנו לימינו, עוד לפני כן למעשה, בתקופתו של הבית ישראל, עוד לפני שאלף שמחה ירש אותו, מתקרב אליו חסיד צעיר בשם, שהוא לא היה ברקע של חסיד, הוא בשם יעקב ליצמן, שמוכר לנו היום. הוא גם לא רק מתקרב אליו, אלא גם מתקרב אל בנו של אלף שמחה. שוב, אל בנו של אחיו, זה שעתיד להיות בסופו של דבר הרבי בעצמו. וככה נרקמת מערכת יחסים שבסופו של דבר מאוד השתלמה לליצמן. אלף שמחה היה אדמור שמאוד דאג, בנה קריות חסידיות, רצה להפיץ את חסידיו בפריפריה, גם קצת מתוך אידאל של יישוב ארץ ישראל, אבל גם מתוך אידאל יותר חשוב מבחינתו, שלא יתרכזו רק במרכזים החרדיים הרגילים שמחירי הדירות בהם האמירו, אלא במקומות כמו ערד, מקומות כמו אשדוד, מקומות כמו חצור הגלילית הוא הקים קריה לחסידי גור. ודאג להם בהקשר הזה, קבע תקנות עוד לפני הקורונה של מספר משתתפים מוגבל בחתונות, כדי שלא יהיו הוצאות מוגזמות על חתונות, ועוד תקנות סוציאליות אחרות, אלף שמחה. ומי שבמידה רבה מתחיל לפעול בשטח, הוא בנו של אלף שמחה, אין פה את התמונה, אבל אני אראה לכם אולי איזה וידאו קטן, סליחה. טוב, אלף שמחה בעניין הזה הוא באמת, האדמור, אין לנו שלנו זמן, האדמור שבתקופתו באמת הבן התחיל לתפוס יותר ויותר מעמד, במיוחד בשנותיו האחרונות שכבר הוא היה חלש. התקופה ההיא מסומנת בזה שגם מאבקים עם הליטאים בתוך אגודת ישראל החריפו, הרב שח היה מנהיג המגזר הליטאי באותם הימים, ואלף שמחה נאבק חריף, ובנו היה בין השאר ב... עיצומם של הקרבות האלה. בסופו של דבר לא ירש אותו הבן הזה, אלא ירש אותו אחיו הצעיר, אחיו למחצה, ששמו היה רבי פנחס מנחם, גם הוא פעיל באגודת ישראל, ובכפוף להבטחה שאחרי כן הבן יקבל את השלטון בחזרה. וכשנפטר באמת ב-1996 אותו רבי פנחס מנחם, המכונה פני מנחם, הרבי הנוכחי, בנו של אלף שמחה, הוא זה שעלה לשלטון. הוא הנהיג את חסידות גור בכיוון מאוד מאוד, באמת גדולה. מאוד עוצמתית. העסק שם הופך להיות באמת עניין של מערכת גדולה וכבדה ומאוד מאוד שתלטנית שנכנסת לכל חיי הפרט, לכל דבר בחיי הפרט. יש ועדה שמאשרת לו רכב, ועדה שמאשרת לו, ועדה שקובעת לאן ילכו הילדים, לאיזה מוסדות. כל דבר, אפילו באמת, כמובן ועדה שעוסקת בתקשורת, טלפונים, למי, איזה טלפון לאשר. הרבה באמת משליב, וכמובן ועדה פוליטית, שעוסקת בענייני, עכשיו לפעמים מוקמות ועדות אדרוק, הכל באמת משטר שלם שבגור קוראים לו המערכת. הרבה אנשים לא החזיקו מעמד עם המערכת הזאת, בכלל עם החדירה הזאת לחיי הפרט, גם באמת
כמו שאמרתי, הרי המערכת הזאת מפעילה כל מיני דברים שלפעמים ככה על גבול החוקיות, כמו, מעבר לגבול החוקיות, כמו באמת העניין הזה, שתרופות פסיכיאטריות עוקפות רופאים שבעצם מגויסים כדי לשרת את המטרות של חסידות גור, וגם בזירה הפוליטית, הרי במכניס את גור לכל מיני פרשיות מאוד לא מוצלחות מבחינתה של חסידות גור, או מבחינתה של היהדות החרדית, כגון באמת מהלכים שלו, שבגלל מלחמות פנימיות הוא לא תומך במועמדים חרדיים לעיריית ירושלים, בגלל מלחמות פנימיות הוא מתחיל כל מיני מאבקים שנראים הרבה פעמים על האנשים מבחוץ, כמאבקים מיותרים, אבל בסופו של דבר העוצמה שלו כל כך גדולה, העוצמה שלו כל כך אדירה, שחסידיו נשארים מאחוריו. וכאן אני מגיע לפרק האחרון ובזה אני אסיים. בניו של הרבי הקודם, שכאמור זה היה אחיו למחצה של א' שמחה, בנים מוצלחים, בנים טובים, אחד מהם מוצלח במיוחד ששמו רב שאול. שנים ראו אותו כמועמד נגדי, למרות שאביו הבטיח את ההנהגה לרבי הנוכחי. בסופו של דבר, סביבו התלקטו כל האנשים שבאמת הרגישו לא טוב עם המערכת הזאת, וגם רצו מנהיגות אחרת. מנהיגות באמת עם היבט יותר רוחני, עם היבט יותר למדני, עם היבט יותר עצמאי לאנשים. לא היו הרבה שאיזו להצטרף, איזו להצטרף אליו, אבל הצטרפו. הוא סירב לכל האורך למרות ברבי המכהן. אבל בסופו של דבר, בשנה שעברה, העסק התפרק. בגלל, שוב, אותם כוחות פנימיים ואותן נטיות שתלטניות באמת שגור הפעילה גם במישורים אחרים. רב שאול אלתר מחה כנגד הרבי מגור. במידה מסוימת הייתה מחאה שהייתה סוג של קריאת תיגר או מלחמת עצמאות, ובחג שמחת תורה האחרון הוא וחסידיו כבר ניהלו הקפות נפרדות, מה שמהווה סוג של באמת הכרזת עצמאות. אז היום במידה רבה יש בגור את גור הגדולה, לפעמים מכונה גור ירמיהו כי שם המרכז שלה, ויש את גור הקטנה שמונה סך הכל כמה מאות משפחות בראשות שאול אלתר, גור הפורשת, שאם תרצו, מחזירה לגור גם את אותם מימדים שקצת עבדו לה בדורות האחרונים, שבהם היא התמקדה כל כך חזק בכל הקטע של השליטה, כוח, עוצמה פוליטית, שליטה בחיי הפרט, ומחזירה לגור משהו מאותו ניחוח למדני, קצת יותר רוחני, קצת ודאי הרבה יותר אישי ואינדיבידואלי, שהיה לה בראשית דרכה, אם תרצו סוג של סגירת מעגל, שגם מאתגר בכלל את מוסד ההדברות, ודאי בגור, אבל גם בחסידויות אחרות. אז זו הייתה חצי שעה ככה קצת תחוסה על חסידות גור מהמאה ה-19 ועד ממש אתמול בבוקר. פרופסור בנימין בראון, אני רוצה מאוד להודות לך. לפני שאני אשאל אותך שאלה, אני רוצה רק להפנות את תשומת לב כל הצופים שנמצאים איתנו עכשיו למעלה מ-600 איש, 100 וכמה בפייסבוק ועוד כ-500 היו איתנו פה, שבעזרת השם בשנה הבאה אנחנו נשמע אותך בקורס ביד בן צבי, אז כדאי שכולם יעקבו אחר הפרסומים של הקורס. ולשאלה שאני מבקש לשאול אותך, זה מה מערכת היחסים של האדמו"ר עם הבן אדם הפרטי בקהילה? עד כמה באמת הוא מעורב בחיי המשפחה, מעבר לדברים שככה פירטת? ועוד שאלה קטנה, איך מזהים אותם ברחוב? תמיד שאלה ששואלים אותה, איך מזהים אותם ברחוב? יפה. אז כן, נתחיל אולי בשנייה. חסידי גור, יש להם לבוש אופייני, גם מתחת לכובע, יש כובע מעוגל ככה, קצת קשה לתאר אותו, אבל עם כיפה קצת פירמידית כזאת, אבל הזיהוי המובהק ביותר, מה שנקרא הויזן זוקן. הויזן זוקן זה מכנסיים בתוך הגרביים. זה הסימן המובהק ביותר של חסידי גור. בשבת תראו אותם עם ספודיק. כן, לכל החסידים יש כובע פרווה שנקרא שטריימל, שהוא קצת יותר שטוח. לחסידי גור זה כובע פרווה שהולך לגובה, זה נקרא ספודיק. אז בשבת עוד יותר קל לזהות אותה. לגבי השאלה שלך, זה תלוי בכל אדמו"ר ואדמו"ר. הבייס ישראל, הרבי שיסד את החסידות בארץ ב-30 שנותיה הראשונות, הוא היה מאוד פרטני, מאוד יורד לחיי הפרט, הוא גם הכיר כל פרט ופרט ממש עם צרכיו ועם פניו ועם בעיותיו ועם הבעיות שהוא ראה אצלו. לאט לאט זה נהיה פחות, יש אדמו"רים שיותר, יש אדמו"רים שפחות. ברור שאצל הרבי הנוכחי הוא גם לא מסוגל להשתלט על זה, וגם לא כל כך נוטה להשתלט על זה, כי באמת יש אצלו משטר של הצלת סמכויות לאותן ועדות שתיארתי.
ולכן יש המון שליטה בחיי הפרט, אבל לא של הרבה במישרין. כשהרבה רוצה משהו, כשהרבה רוצה לדעת משהו, יש לו את כל מקורות האינפורמציה שהוא רוצה, יכול לרדת לחיי הפרט אישית, כן, לכל דבר הדבר שהוא יוצא, כמובן יכול לזמם אותו, יכול לצוות עליו הכל, וחסידים הולכים בעיניים עצומות. אבל מבחינת ההנהלה השוטפת של העניינים, הרבה הזה עובד באמצעות ועדות, שהרבה פעמים גם הוא, גם ענייני ציבוריים, אפילו לא דווקא עניינים פרטניים, כן, הוא מעביר דרך, הוועדות הן אלה שמקבלות החלטות, הן מביאות את זה לאישורו, ולפעמים הוא גם היה רוצה להישאר, כאילו מחוץ לתמונה, הוא אומר, תפרסמו את זה, אבל לא בשמי, כי באמת, מבחינתו, יש לו איזה סוג של פחד מקבלת אחריות, כי המערכת עובדת בשבילו, והמערכת מכוונת לדעתו בדרך כלל. המערכת זה לא ביטוי שאני אגב המצאתי, חסידי גור עצמם משתמשים בביטוי, המערכת. זה משהו באמת נורא נורא עוצמתי ובירוקרטי אפילו במידה מסוימת, שעושה את העבודה בשביל הרבה מגור. אני מבקש להודות לך על הצוהר ככה קטן, אבל הגדול שפתחת לנו לעולם שתמיד אנחנו רואים אותו מרחוק, וקצת לראות את זה בעיניים אחרות. אז אני מבקש להודות לפרופסור בנימין בראון, ולכם, כל החברים ששותפים איתנו כאן, נשמח לפגוש אתכם מחר. בשעה 11 בהרצאות מהקורסה של יד בן צבי. תודה ולהתראות.